c'è là, Flo? Me guía. יאיר, צוואר, צוואר! וישי קיי מתכוננים לאחד. מתכוננים לשלוש יובל יודלה, דניאל לוק. עולים לארבע, מלאכי לוי, ניתאי למפרט. איפה ניתאי למפרט? מתכוננים לחמש? רואי ש... יופי, יאיר, יאיר, למשוך את היד! להוציא רגע, למשוך יד! כן! מתכוננים לאחד, גיא רון, של אריק וישי קיי. יופי, יאיר. יופי, יאיר, יאיר. יאיר, חזק, צוואר. יופי, יאיר. יאללה, יאיר, צוואר. יופי. יופי. כן, למשוך את היד. למשוך, יופי.